פתוח? אוקיי. צהריים טובים לכולם. לפני כמה דקות דיברתי עם קולגה, והיא אמרה לי שמעניין שדווקא בוידאות קמעונאות אנחנו עוסקים באי-קומרס. אני יודע שלא מזמן הייתי בתערוכת אי-קומרס באירופה, ושם עסקנו בעיקר בלוגיסטיקה. זאת אומרת, הכותרת של התערוכה הוא לא תמיד התוכן, אבל אני חושב שזה מעניין, כי בכל ארגון יש מתח מובנה בין המחלקה הלוגיסטית למחלקת המחירות. ואם אנחנו מדברים באונליין, אז זה למחלקת האי-קומרס. וגם ארגון שיקח את האנשים הכי טובים בעולם לשתי המחלקות, עדיין המתח יהיה מובנה, ובטח שאותו ארגון מוציא את הפעילות הלוגיסטית ואת פעילות האי-קומרס החוץ על מהארגון, אז בכלל זה כבר כרוניקה ידועה מראש של שתי חברות, אחת שעסוקה בשיווק, קידום מחירות, ואחת שעסוקה בלוגיסטיקה. איך אנחנו מציעים לפתור את זה? נראה עוד שנייה, אבל ככה טיפה לפני שנתחיל נציג את עצמנו. אי-קומיוניטי, חברה שמתמחה בניהול חנויות בזירות מסחר, מחקרי שוק, קידום המוצרים בתוך אמזון עבור חברות, בעיקר ישראליות, בעלי תו SPN, אנחנו שמחים וגאים להיות החברה הראשונה בישראל שקיבלה את תו האיכות מאמזון, שבעצם עושה אותנו ספק מורשה מטעם אמזון, ואנחנו פועלים עם חברות רבות, יש כאן נציגות מאוד קטנה של הלקוחות שלנו, שאנחנו באים להראות שזה לא רק קוסמטיקה, או לא רק בגדים, או לא רק הנהלה, אלא באמת מגוון מאוד מאוד רחב של יצרנים, שאנחנו עוזרים להם למכור את המוצרים שלהם ברחבי העולם. ובכנסים כאלה, אנחנו תמיד אוהבים לבוא ולהציג את ההצלחות שלנו. דווקא הפעם החלטתי לחרוג מהמנהג הזה, וככה באווירת סוף שנה להציג לכם איפה פספסנו ב-2018. איפה כחברה שאחראית על מכירות יכלנו לעשות הרבה יותר טוב עבור הלקוחות שלנו. אבל לא רק איפה פספסנו, אלא בעיקר מה למדנו מזה. זה מקרה בוחן שנכתבו בהמון דם, יזע, שערות לבנות ודולרים, ואני בטוח שאם תיקחו את זה לכם, תוכלו לחסוך כברת דרך מניסיונם של אחרים. אז המקרה הראשון, זה חברה שאנחנו נורא נורא אוהבים, אשתי נורא אוהבת לנעול אותם, ואני נורא אוהב לעבוד איתם, חברת נעליים, שהקמנו להם במשך מספר חודשים תחנות אמזון, ארצות הברית שלהם, במחקרי שוק וכתיבה שיווקית ועיצובים ופיצוחים, ובסוף אמרנו להם, חבר'ה, הכל מוכן, כל מה שנשאר זה רק לשלוח את הסחורה למחסנים של אמזון. שזה בערך כמו שהמועל יגיד לזוג הצעיר אחרי הברית מילה, חבר'ה, הכל בסדר, כל מה שנשאר זה רק לגדל את הילד. כי מפה מתחיל ויאדה לרוזה לא פשוטה של עבודה לוגיסטית נכונה מול אמזון. מהברכוד מוצרים בצורה נכונה, ודרך מציאת ספק שילוח ימי, שישלח את הסחורה, ולראות שהסחורה הימית מגיעה למחסנים של אמזון בזמן מבחינת העונה, ואז מגיע המשלח הימי ומעביר בעלות למשלח היבשתי מהנמל בארצות הברית למחסנים של אמזון, בפרייט, במסעיות, ואותו משלח יבשתי לא יודע לעבוד נכון עם הלוגיסטיקה של אמזון. יש פרוטוקול מאוד מאוד ברור איך עובדים איתם. כאשר מעבירים מחולות, צריך לתאם איתם פגישת מסירה. וכל הדברים האלה בעצם גורמים מצב שאנחנו כמעט ומפספסים את העונה של אותם זוגות נעליים מעולות. ומזה אנחנו מוצאים כמה לקחים. דבר ראשון, שצריכים לשמור על שרשרת אספקה אחידה לאורך כל הדרך. בטח שיש לנו time to market, הגעה לעונת מחירות מאוד מסוימת, אין זמן להחלפת ידיים. אגב, כל החלפת ידיים בשרשרת אספקה עולה לנו הרבה יותר כסף. הדבר השני, שהוא די obvious, שמשלח שעובד עם אמזון חייב להכיר את צורת העבודה עם אמזון בצורה מאוד מקצועית, הם נורא לא סלחניים. מקרה בוחן נוסף שקורה לנו כל הזמן, שמגיעות לנו חברות שהן ונדור באמזון, ונדור באמזון בעצם מקבל purchase order, PO, וצריך לתספק את הסחורה בדרך כלל אחת לשבוע, פעמיים בשבוע, למחסנים של אמזון תוך יומיים. להבדיל ממוכר צד שלישי, הוונדור לא קובע מה המלאי שאמזון יזמין, אמזון מחליט לו, אפרופו אמזון, אלא האלגוריתם מחליט לו איזה מוצרים ואיזה מקטים עומד להזמין. ונורא לא כלכלי לשלוח את הפרצ'ס אורדר האלה מישראל ב-next day shipping, אוקיי, באוויר. ואז אנחנו צריכים להגיע ולמצוא לאותם חברות, חברה שתשלח בים את הסחורה למחסן הקדמי באירופה. המחסן הקדמי באירופה צריך לדעת לשחרר במכס, כי יש את היורוואט, 19% בכניסה,
בצורה אינטליגנטית ונכונה, אוקיי, וכל ה-IOR והבונד, ולא רק זה, המחסן צריך לדעת לנהל עצבות ולנהל תאריך פגי תוקף של, של מוצרים קוסמטיים, ולתספק בפרצ'ס אורדר נכון בזמן לאמזון. יותר קל למצוא חטא, נראה לי, שמצוא פתרון כזה. ומפה אנחנו מגיעים לכמה בעיות עיקריות באירופה, בעיקר בגלל הוואט, שחייבים, המחסן, הספק הלוגיסטי, חייב גם להיות אישות אירופאית, שיודעת לשחרר את ה-IOR ואת הוואט וכדומה. אני ככה ירוץ על עוד דוגמאות ונגיע לעקרונות. מקרה בוחן מעניין מחברת צעצועים שהתחלנו לעבוד איתה השנה שעברה, ואמזון גם ספקי ונדור, לאותה חברה יש מחסן לוגיסטי קדמי בארצות הברית שמספק את החנויות אופליין שלהם, ואמזון מתחיל להוציא הזמנות מאותו חברה, אבל החברה אין מלאים. ושם בנובמבר 17, תספקנו רק 22% מההזמנות של אמזון. זאת אומרת שהיינו אמורים למכור פי 5 לפחות מהסחורות. זה הפסד של סכומים מאוד מאוד גדולים בדולרים. וכבר אז החלטנו שבמאי 18 נעשה ישיבת תכנון מלאים ל-Q4 2018, וזה מה שעשינו. אבל רצה הגורל, ובסין יש הרבה מפעלים, וכל מפעל שולח במקום אחר, ואותו איש, אקאונט מנג'ר אצלנו ב-E-Community, שמנהל ומתעדף את הקמפיינים, וסוגר דילים עם אמזון, לפי תאריכים, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, בשיתוף פעולה עם אמזון, בעצם תעדף את הסחורה, לא בצורה שככה יצא באוניות ובתעדוף סחורה של הלוגיסטיקה. אותו חברה, בשנת 2018, החלטנו להעלות איתה למחירה בזירת מסחר נוספת, eBay. המחסן שלהם, הקדמי, הוא מחסן B2B. הוא לא יודע לעבוד last mile, הוא לא יודע לעבוד עם החזרות מלקוחות מ-eBay, והוא לא מתאים ל-B2C. היינו צריכים לאתר להם מחסן נוסף, ולהוציא את הסחורה ממחסן B2B למחסן B2C, אחר לחלוטין, עוד העברת סחורה, עוד כסף, כפל עלויות לוגיסטיקה, ומזה אנחנו מוציאים מספר לקחים עיקריים. המחסן שאנחנו עובדים איתו חייב להיות גם B2B וגם B2C. מי שמנהל את המחירות והקמפיינים, הוא זה שצריך לתעדף את הוצאת המלאי, ובעצם לייצר שיח אחיד בין האיש הלוגיסטי לבין האיש המחירתי, גם בלוחות זמנים וגם בשפה המשותפת על המרקטים. אני רץ קדימה לדוגמה האחרונה, יש המון זירות מסחר, ליניו, זירת מסחר מעולה לאמריקה הלטינית, סוק, זירת מסחר מדהימה לעולם הערבי, אוקיי, ערב הסעודית, דובאי, ומנו מנו, מנו מנו זה זירת מסחר של מוצרי do it yourself בגרמניה וצרפת, ומגיעים לנו 10 יצרנים ישראלים, ואומרים שהם נפגשו עם מנו מנו, ומנו מנו ביקשו שהם ימכרו אצלם. אבל הם צריכים עכשיו למצוא את כל השרשרת הלוגיסטית המתאימה לאירופה, כולל ה-last mile, באמת בשביל להצליח לעבוד. והדבר הזה די מתסכל אותנו, בתור חברה שאחראית על מחירות, כי אנחנו מבינים שהיכולת של האי-קומרס בכל ארגון, נגזרת מהיכולת הלוגיסטית. איפה שלא תהיה לנו boot on the ground, נציגות לוגיסטית, לא נוכל להגדיל את המחירות או לייצר פעילות משמעותית או רווחית באותו יעד, באותו מדינה. ומפה אנחנו רוצים מספר לקחים ואתגרים. והאתגר הראשון שלנו הוא בעצם לייצר מצב של שפה משותפת בין הערוץ המחירתי לערוץ הלוגיסטי. האתגר הנוסף, להבין שמי שמנהל את המחירות בפועל הוא זה שצריך לתעדף את הלוגיסטיקה מתוך תפיסה שמי שיקבע בשוק הדינמי המשתנה של עונתיות, של ביקוש, של טרנדים את הצרכים של המוצרים זה השוק המשתנה ולא אנחנו. אנחנו מבינים גם שיש צריך ללמד את כל שרשרת ההספקה עבודה מקצועית נכונה מול זירות המסחר, eBay, זולילי, וולמרט, אמזון אתרים, אופן קארט למיניהם, ואת כל נושא הלאסט מייל, ואנחנו מנסים מאוד לא לייצר ללקוחות שלנו, חברות שמוכרות דרכנו, כפל עבודה. כי פעם אחת הוא צריך לשבת איתנו, עם e-community, לאפיין את המוצרים, ושנייה אחרי זה הוא צריך לחפש ספק לוגיסטי, וגם איתו הוא מאפיין 90% אותם מוצרים, אוקיי? כמה נכנסים בכל פלט, כמה נכנסים בכל מכולה. והדבר הזה גורם לנו להבנה עמוקה, ואנחנו רוצים למסע מאוד מלמד, שבו אנחנו מבינים שאנחנו צריכים פתרון לוגיסטי עבור הלקוחות שלנו, יש לנו גישה ב-E-Community, שמה שאנחנו לא מקצועיים בו, אנחנו לא מתעסקים בו. ומהר מאוד אנחנו מבינים שאנחנו לא מבינים בלוגיסטיקה, ואנחנו מוצאים ומאפיינים
17 סוגי משימות ששרשרת ההספקה צריכה להיות מקצועית בהם בשביל לייצר מחירות טובות, ובסוף להבין שהמערכת הזאת, הלוגיסטיקה והאי-קומרס, צריכים לדבר באותה טכנולוגיה, באותה מערכת IT. שהמנהל הקמפיינים בפייסבוק שלנו או מנהל החנות באמזון מטעמנו רואה את האינטרפייס, הוא יוכל לראות את אותו אינטרפייס בדיוק שרואה האיש לוגיסטיקה. אז אני שמח ונרגש לספר שאי-קומיוניטי, בשיתוף פעולה עם חברת UPS, בונה את הפתרון הזה עכשיו. אנחנו עם פיילוטים, שתי לקוחות, אנחנו קוראים לזה EMCL, E-Commerce Multi-Channel Logistic. לתפיסתנו, אי אפשר להפריד בין הגוף הלוגיסטי לגוף המחירתי, כי זה תנאי השוק המשתנים. הגוף הזה חייב להיות אחד. בעזרת השיתוף פעולה הזה, אנחנו הופכים להיות החברה הראשונה, שגם מנהלת את שרשרת ההספקה מ-A to Z, אבל גם מנהלת את המחירות. הדבר הזה מאפשר לנו לתת פתרונות יותר אינטליגנטיים ויותר נוחים ללקוחות שלנו. איפה נעשה את הפתרון, איפה נקיים, איפה ניישם את הפתרון הזה? בכל מקום בעולם שבו יש, אופ, רצתי קדימה, מחסני UPS. רק 16,000 כאלה פרוסים בעולם. המערכת IT של UPS כבר ממושקת לעיקרי זירות המסחר ולעיקרי השופינג קארט, כגון מג'נטו, אוקומר, שופיפיי, וזירות המסחר המשמעותיות, אצי, אי-ביי, אמזון, אוקיי? והדבר הזה יאפשר לנו יכולת הרבה יותר נכונה לנהל. ואני חוזר לשאלה שפתחנו. המתח בין האי-קומרס, בין המרקטינג, תמיד, לבין הלוגיסטיקה, יהיה. אבל הגישה היא לבוא ולאחד ביניהם לגוף אחד, בעצם, שפותר את שני הבעיות. כאשר יש בעיה עם החולה, אותו עובד אי-קומיוניטי יורד קומה אחת ופותר את אותו עניין עם איש שרשרת ההספקה של UPS, ובככה נוכל לתת מענה מהיר לשוק, לא עוד מיילים, סקייפים, תאומי שיחות עם משלחים ברחבי העולם, אלא לתת פתרון הרבה יותר אינטליגנטי. אז שיהיה לנו בהצלחה ותודה רבה.